משמוש, תראי, וואו, תראי, הנה רעשן, וואו, קחי, רוצה רעשן? קחי, הופה, וואו, כן, את מרשרשת, אוי, נפל. על מנת להחליט לגבי המשך המחאה בשבוע הבא. גם השליטה בבנק ישראל נמשכת. כתבנו לענייני כלכלה מתן חודרות מוסר כי העולים לא יובילו מזומנים למחזרי הכספומט ולא תפקוד השירותים הפיננסיים. מתן ברכה רשם כי הרג בשבוע שעבר 6 נוני? הדרכים הקטלנית בצומת גינתו. נוני, את שרה? קחי, תחזיקי ביד. הופה. תרשרשי. שוש. וואו. כל הכבוד. עורך חדשות החוץ יואב גורן מציין שלאחרונה הביאה בריטניה מערכות אמריקניות להגנה מפני טילים שיחסו את כל שטחה של יבשת. אוקיי, נמאס. ביי.